נבע מהשיגעון שלו. כשהוא התחיל להגיד את זה, ולכמה אנשים נדמה שזה מיותר, אני מוצא לנכון סוף סוף גם לשבח מישהו כאן. אני אוהב להשמיץ בדרך כלל. אני לא אוהב להשמיץ, אני אוהב להגיד עלבונו של אדם במקומו, את המיותר. אחרים קוראים לזה השמצה. אבל במקרה זה, כשאני שמתי לב שהציבור ככה לא כל כך מבין מה הוא רוצה, הוא התכוון לומר, ויצא לי לשוחח איתו אחרי מלחמת ששת הימים, הוא אומר מה המידע שהגיע לפני מלחמת יום הכיפורים, בין ששת הימים ליום הכיפורים, צריך היה לעשות הערכת מצב חדש על חלק מדוקטרינת הלחימה שלנו והקומבינציות, הטקטיות, האופרטיביות, ופה ושם גם האסטרטגיות, ואין טעם להתווכח על זה עכשיו. אני רוצה לנכון להיות לך לפה. אם לא אמרת את זה ככה, אז אני אומר. בני פלט, לך רוצה להיות לפה. אנחנו מכירים את זה. אני מכיר את בני עוד שהיה נותר בראש פינה. לא בראש פינה, אבל הסבא שלי היה נותר. טוב, אני קודם כל שמח, צריך להקדים אותי. הוא התחיל לגרד את השטח לגבי הפרצוף האמיתי. הוא התחיל לגרד את השטח כדי לגלות את הפרצוף האמיתי של המערכות שלנו. אבל הוא רק התחיל. אני רוצה לומר כמה דברים, בהקשר הזה אחרי זה אני אעבור לדברים האחרים. תראו, העובדה שהדברים שהוא אמר התרחשו, והמבנה ומערכת קבלת החלטות, כפי שהייתה, לא נובעת מזה שאנשים הם טיפשים. היא נובעת מגורם מאוד מאוד יסודי, בערך כמו הדמות של איזה גנים יש בכרומוזומים שלכם, שקובעים לכם את צבע העיניים, את מספר האצבעות בידיים, ואיזה סלע שיער יהיה לכם. המערכת הזאת היא כזו מיום היוולדה. וזה לא מקרה. אני לא אכנס עכשיו בדיון הזה אפשר להראות לכם איזה מין גנום יש למדינת ישראל, כי זה לא נושא הדיון. אבל זה שמדינת ישראל היא מבחינת המבנה שלה לא בדיוק מדינה, והמערכות הפנימיות שלה הן לא של מדינה, תסלחו לי, והאינסטינקטים שלה, ונוהלי החשיבה שלה, והתגובות שלה, והרפלקסים שלה הם בכלל לא של מדינה ריבונית, אלה יצרו את כל המערכות שקיימות. ואני רוצה גם להגיד למי שדיבר פה על המבנה העקום של מערכת הפיקוד העליון המצרית, שהמבנה שלנו לא בהרבה שונה. ואני, מכאן אני אעבור, אני ארד למדינה, אני ארד לרמה אחת יותר נמוכה. אתם ודאי זוכרים שצה"ל קיים בגלל בעצם שתי החלטות. החלטה אחת של בן גוריון הקים את צה"ל לפקודת ההקמה, שבה בפשטות ובמספר מילים כתוב לא יותר מאשר יוקם צה"ל ובו יהיו חיל אוויר ביחיד, חיל ים ביחיד, חילות יבשה ברבים במספר בלתי מוגדר ודבר שנקרא מטה כללי. ולא יסף, זאת פקודת ההקמה של צה"ל. וצה"ל התחיל להתארגן בהתאם לגן הזה, לכרומוזום הזה. התוצאה הייתה שיש מטה כללי ויש רמטכ"ל, תכף אני אגיע גם לנקודה השנייה או לדבר השני, שהוא אחד מהכרומוזומים של צה"ל, ויש חיל ים יחיד וחיל אוויר יחיד. מכאן אתם צריכים להבין שמערכת האחריות והסמכות למלא את יעודו של צה"ל מפוצלת לחלוטין מרמת הרמטכ"ל ועד אחרון האנשים בצה"ל. יש מערכת אחת שנושאת בכל הסמכות לעשות הכל בצה"ל, והיא המערכת של מה שאני קורא הווזירים, תכף אני אסביר גם למה, של המטה הכללי, והמערכת האחריות הולכת מהרמטכ"ל לאלוף הפיקוד, למפקד האוגדה, למפקד החטיבה ועד אחרון הש"ג. הגוף המוסמך צריך לעשות את כל מה שנאמר, כמו במצרים, את
טרנינג את דוקטרי קומם, הוא צריך להכין את הכוח, אחרי זה שינו אותו קצת, והם יחלו בקצינה אחת אנשים בנו את מפחש, אז חלק אחד צריך לעשות הכל, הוא צריך להכין את הקצונה, וצריך להכין את הלוחמים, וצריך להכין את האמל"ח ואת תורת הלחימה, ואת הכל. וחלק אחר אחראי על התוצאה בקרב, עם דברים שהוא לא היה מוסמך בכלל לבנות. התוצאה היא כמובן, שבשתי המערכות האלה יש פיצול ברור. אז ברגיעה זה איכשהו עוד מסתדר. ובימי קרב שבונים חפק, שבו לצורך מסוים, להצגה קטנה אחת, שנמשכת יום או יום יומיים, יום קרב כזה או אחר, אז אפשר איכשהו להסתדר. כי המטה הכללי לא פועל בכלל, הוא כולו נמצא בחפק. והתוצאה של ערבוב הסמכות והאחריות הזאת היא קטסטרופלית במצב שבו יש מלחמה, שהצד השני משחק גם. שוב צריך להגיב על מהלכים. אז בקרב זה עוד פחות או יותר עבד, גם כי כמעט היה ברור עכשיו. במלחמת יום כיפורים לא היה מבט כלום בכלל. עכשיו, אני רוצה לעצור ולהגיד, אמר צביקה שבעצם ידעו הכל. אני רוצה להזכיר לכם ללכת אחורה. לא רק שידעו הכל, ידעו גם את המצב המדיני, לא רק את המצב הצבאי, והתעלמו ממנו. האם מישהו כאן מטיל ספק שאם ביטול או הפרת הסכם שיש לנו נשק שנחתם ברודוס חזר לשרור מצב מלחמה פורמלי בינינו ובין מדינות ערב שחתמו על הסכם? מישהו יגיד שזה לא נכון? ישראל התעלמה מזה. ולמה היא התעלמה? תחזרו בבקשה לכרומוזום הבסיסי שלה. כדבר שלא מדינה ריבונית, לא צריכה להתייחס לזה. היא הולכת לאום, עושה פעולות תגמול, דבר שמדינה ריבונית לא צריכה לעשות, ומודיעה שאין לה קונפליקט עם המדינות השכנות. כן, יש לה קונפליקט עם אלה שעוברים את הגבולות שלה ופוגעים אצלנו. קשקוש. זאת אומרת, בעצם המנהיגים המדיניים של הדבר הזה ידעו כל השנים שקיים מצב מלחמה, אז הם לפעמים יותר אקטיביים ולפעמים פחות אקטיביים. אבל היהודים מצאו לזה שמות אחרים. ביטחון שוטף, מלחמת התשה, המלחמה על המלחמה, ועוד מילים כאלה, ובהמשך גם כל מיני סגנונות דיבור כמו מתקפת נגד מקדימה. אלא מאי, שזה לא היה מצב השטח. עכשיו, אני פשוט במאמר מוסגר רוצה להגיד לכם, אם ראיתם מה שדיבור הציג פה, היו כל מיני אינפוטים למערכת, קבלת החלטות הוא קרא לזה. אתם כמה פעמים שמעתם את האינפוט של אמ"ן לגבי מצב, מה שצביק אמר, מצב הצבאי בשטח? לאמ"ן לא היה מה לומר כל המלחמה, למטה הכללי, מה בעצם קורה בשטח? הוא ניזון משמועות, מטלפונים, מדיווחים לא נכונים, אפילו דל את זה. התמונה שמצוירת פה, כאילו שבמטה הכללי ידעו מה קורה, מאין אתה ממציא את זה? מה? מאין אתה ממציא את זה? מתוך מה שהייתי שם. לא. אז לא היית שם, לא היית שם, ואתה אומר דברים בעלמא. אתה יודע מה? בעלמא. נעזוב את זה עכשיו. אני לא אשתתף בדיוק. בסדר. הוא הולך לפגומות שבכלל לא יכולה. אני רוצה לומר לכם, נוסף. אתה אמר שאחד, אבור, שקש. אני, תן לי להמשיך, אז תראה כמה אתה לא יודע. עכשיו כך, רק לעשות זה, אני רוצה לחזור, אז גם בנהיפי של אביעזר ירבי ירוק במילואים, שהיה אז באמן, היה קצין מודיעין של ‫כל כך אפשר לדעת עוד מספר פרטים, ‫ונתנו לה,
על תנועה של המשפחות הרוסיות, על הזזת טייסות בסוריה, על לא מיני אידיאות שכל היו בשבוע ההוא, וכתוצאה, לא יודע אם זה יהיה תגובה להפלת 13 הביקים או לא, אבל שיהיה משהו, והוא רצה רשות להציג את זה לפני הממשלה ביום שלו. והיא אמרה לו, תשמע, אנחנו ערב יום כיפור. חודש של חגים, חודש לפני בחירות. אני לא חושב שזה רעיון טוב להציג את זה לממשלה, כי מחר יאשימו אותנו בהעלאת המתח הביטחוני בגלל הבחירות. אני, ברגע ששאלה אותי אם אני צריך משהו כדי להתכונן, כדאי להאיץ את האמריקאים להשלים את הרכבת או את הסיוע שהיה מתוכנן להתקבל, להאיץ אותה, אמרתי לו, אם זה עומד לקרות בזמן הקרוב, עשו דבר שתאיץ, הוא לא יעזוז רק לבלבל את האמריקאים, אז בי, אין לי כל דירוש כדי לקדם כל הפרעה. חיל האוויר באמת גויס, בצד המבצעי שלו, ביום רביעי אחרי הצהריים, והיה בעצם מגויס ומוכן ביום ראשון, ביום שבת. עכשיו, להזכירכם, 13 ביוני, ולא עומד לנו פסטיבל תל חי, הופיעו אצלי במשכה, שר הביטחון, הפמליה שלו, המטה שלו, המטה הכללי כולו, על כל אלופה, ורצו לשלם מפקד חיל האוויר, מה התוכניות שלו למקרה של מלחמה ואיך הוא יפעל נגד הטילים. הטילים היו הטראומה הגדולה של מלחמת ההתשה. ניתנו להם את התוכניות האופראיות שלנו. ואני לא אכנס כאן לפרטים, זה נעשה ביום החיל האוויר. אבל אני רוצה רק לומר שכאשר אמרו להציג את התוכניות המפורטות האלה והיפיפיות האלה, אני אמרתי לפורום, תראו, התוכניות האלה יפעלו אך ורק אם אנחנו תוקפים ראשונים ביוזמתנו. כי כדוגמת מלחמת ששת הימים, אנחנו רוצים לבחור את הזמן המתאים מבחינת המוגגין המדויק שיש, מבחינת השמש, הרעות, ועוד הרבה שיקולים והרבה נתונים שהם לא בשליטתנו. אם יתנו לנו לבחור, נתאים את כל הנתונים כך לתוכנית הצפייה. אבל אם לא תיתן לנו רשות, התוכניות האלה לא שוות את הנייר שהן כתובות. מה? לא שוות את הנייר שהן כתובות. שומעים את השם. אוקיי, שומעים את אותו? לא. אז מישהו יחשב... מה? אני אקרא את זה. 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 לא. אוקיי. עכשיו. בקיצור, חשבתי שאני מדבר נורא לאט, ולכן אני מאיץ. בקיצור, אמרתי לפורום שאם לא נקבל את הרשות לבחור את היום שבו אנחנו מבצעים את זה, ולא תהיה יוזמה שלנו, אז יש ספק רב, הנייר לא יסבול את מה שכתוב שם. וכדי להבהיר עוד יותר, ביקשתי מאביר בינון, שהיה ראש ענף קשירה, אז להבהיר בפרטי פרטים. בכמה גורמים שלא נשלטים על ידינו, אנחנו תלויים כדי שאני נצליח. היה שקט, ואז נאמר לי, ואני מצטט. ואגב, במשך כל מה שאני אגיד אחר כך, אני לא אגיד אף דבר שלא הייתי נוכח בו. הוא אמר לי, בני יקירי, אתה באמת חושב שאם יהיה לנו שמץ של חשש, שאנחנו עומדים להתעכב, חיל האוויר לא יקבל הוראה לתקוף ראשון? אני באתי ספק בבעת הפרצוף שלי כאן, ואמרתי, אני לא יודע, יכול להיות שלא. כי אחרי הכל, אנחנו יושבים על השטחים שקיבלנו מלחמת ששת הימים, והודענו, לפחות מיד אחרי, שזו הסיבה שאנחנו יושבים, כדי שלא נצטרך לחזור ולעשות מתקפת מנה. אז אני לא כך בטוח. אבל אם אתה אומר, אף אחד שם לא ערער. ואני קיבלתי את זה. בשבת בבוקר, כן, בשבת בבוקר, מטלפן אליי דאדו הביתה, וכאן מתחילה מערכת קבלת ההחלטות, שאני תכף אתאר. הוא אומר, בני, תשמע, הערב תהיה מלחמה. אז מתי אתה מוכן לקרות? אמרתי לו, ומה אתה מעדיף לקרות? אמרתי לו, אחרי מחשבה, אני רוצה לתקוף קודם כל מערך הטילים בסוריה, מפני שהוא הכי מטריד, הוא הכי חדש, יש בהרבה עצי שש. והחיל האוויר הסורי יותר מסוכן לנו, בצפון הארץ ובמרכז הארץ,
וגם יותר חוצפן, לכן אני רוצה קודם כל לסגור את זה. ב', זכרתי את המצב הלא כל כך טוב מבחינת יחסי כוחות של פיקוד צפון, ושמעתי את חכה לא פעם בדיוני מטכ"ל אומר שאם הם ירידו את הרשתות ויתחילו לזוז, אז לא תהיה לו התראה, וכן הלאה. אז אמרתי, אני רוצה לתקוף את החטיבים ונבצע את תרגיל דוגמה לאחת מהאופרות האלה. מתי תהיה מוכן? אמרתי, זמר בסביבות 11:30. חיל האוויר התחיל לגלגל את כל הגלגולים, את כל הכספות, את כל תרביות הישיבוץ, את כל החימוש ואת הטרטורים, והיינו בדרך. עכשיו הגענו לבור שלי, וב6:30 בבוקר, נכנס המטאולוג ואומר, נכון, אנחנו תופים בשנים, אבל אלוהים לא איתנו, יש לנו כיסוי עננים מלא על כל רמת הגולן. אי אפשר לבצע זמן. אמרתי לו, תגיד, מה קורה מעבר לקו הטילים? זאת אומרת, כל מרחב דמשק בשדות התעופה הסורים ריקים. ריקים העננים, צח, ראות בלתי מוגבלת. הרמתי טלפון לרמטכ"ל ואמרתי לו, אני לא יכול להתקרב לרמת הגולן, אני רוצה ללכת על שדות התעופה. אמר, קדימה, אני הולך להשיג אישור, וזה הוא אמר גם ב5:00 או ב6:00, הוא הולך להשיג אישור. אני משנה את כל הפקודות, חיל האוויר כמרקחה, משנים הכל, אתם, אין לכם מושג, אלה שלא היו חיל האוויר, איזה מאומה מבולקה קורית בדטטים ובטייסות, כאשר משנים תוכנית אחת לשנייה. ובסדר, ומתי תהיו מוכנים? אמרתי, 12, משהו כזה. חצי שעה איחור אולי. ואנחנו מוכנים, ב10:30 אני מקבל טלפון ממערכת קבלת ההחלטות המפורסמת, שאומרת, בני, אני נורא מצטער, גולדה לא מאשרת. מה? איך זה? אמר, אין ברירה, היא קיבלה מסר מהבית הלבן, אני מצטט את הטלפון, למרות שלגיבול אין הקלטה, אבל במשקת פקד החייל יש. למה? זאת אומרת, יש מסר מהבית הלבן, שאם ישראל תתקוף ראשונה, it will be cut off without a cent. את זה אני אומר קרוב למיקרופון. ולכן, אין ברירה. אמרתי, אוקיי, מה לעשות? עכשיו מתארגנים לספיגה. חיל האוויר מקבל פקודה שלישית, הפעם תורידו הכל, תתכוננו להגנת שמי המדינה, ולתקיפה בקו, על פי התוכניות. איזה תוכניות? כמו שאמר זמיר, לנו היו ידיעות ולאמן היו ידיעות, מהי תוכנית הצליחה של המצרים? לפחות מה שנמסר לחיל האוויר, סימנו לנו מספר מקומות שבהם הם צריכים לצלוח, ארגזים כאלה בצד שלנו, ואם אנחנו נזרוק לשם פצצות לתוך הארגזים האלה, אנחנו כנראה נשבש את הצליחה שלהם. טוב, אנחנו נכנסנו לספיגה, וכאן ראוי לציין מספר דברים. אחד, שחיכינו שהם יתקפו. הערכת המצב, לא של המטה הכללי ולא של הפיקוד האסטרטגי, אלא שלנו בקור המבצעי הייתה, שאם צה"ל חושב שהם יתקפו ב6:00, זה לא סביר. כי זאת הייתה ההנחה. למה ערב? אצל השריון, זה 7:18. אמרתי, לא מתקבל על דעת. אם הם רוצים לעשות מטה סבירי, הם צריכים לפחות לחזור לנחיתה עם אור אחרון. כי בלילה הם לא תעשו. אז אם אני עושה חשבון לאחור, הם הכי מאוחר שהם צריכים לתקוף זה 3:00. אבל אנחנו מוכנים כבר משעה 12:30. ואומנם משעה 2:00, הם תקפו. מ-2:00 הם תקפו. אם אני לא טועה, 7 מילים הופלו בברכת כפרה, ושאר המשך הופלו או משהו, הקלט, אני לא זוכר בדיוק את המספר, לא חשוב, הקלט שהוא טס על ידי טיל 16 מהים אלינו, במקרה, לא בגלל שאנחנו קונים כאלה, נתקל במטוס שלנו והופל, והתוצאה הייתה שזכינו בגיוס אווירית על חילות האוויר, גם הסורים וגם המצרים, 2 דקות אחרי השעה 2:00, ואתה לא זוכר בכלל במלחמה המלאה הזאת, ושלא נפל אפילו קרוז אחד על מדינת ישראל, בניגוד למה שהיה בששת הימים. ואני לא אכנס למה שהיה בששת הימים. בהמשך הוגלו 36 הליקופטרים של הקומנדו המצרי.
והם לא הצליחו להגיע לשום מקום. הם הגיעו. עכשיו. כך שהם הגיעו. כן, עכשיו, לגבי יתר הדברים, אני אומר, אלה החלטות בוצעו במטה הכללי, למשל, כתוצאה מדיווחים של המטה הכללי, אני אומר, עדה לכללים השונים, התברר שאין לנו ביטחון טנקים, אין לנו ביטחון טנקים, זה המצב חמור. התוצאה של זה, כמובן מיד מטרפים על אוטו, אנחנו במצב חמור. מיד מטרפים על ארצות הברית שחצי סוגי אווירים. וכל הנושא הזה היה שגוי. לא הייתה שום סיבה לבקש סוגי אווירים ביום הכיפורים. שתי הוכחות לך.